אז שלום, אני באמת תכננתי לדבר, גם בעקבות הדברים שעלו כאן בדוב... על ידי הדוברים הקודמים, לבחון את כל האופן שבו אנחנו פעלנו החל מקיץ 2011, ולראות באמת לאן זה הוביל אותנו, ובאמת לנסות לחשוב על לאן לוקחים את זה הלאה, בגלל שכידוע פה לכולכם אנחנו נמצאים בשלב שבו אנחנו באמת מנסים להחיות את המחאה וליצור כרגע איזשהו סוג של מחאה יותר אפקטיבית, מחאה שמתעלה על הקשיים שהיא נתקלה בהם בשנה שעברה ומצליחה באמת לשנות את המציאות. עכשיו, העניין הזה של שינוי מציאות, זה לדעתי העניין שהוא סוגיית המפתח כאן, כי אנחנו לא מוחים לשם מחאה ואנחנו לא קיימים פה כדי שנוכל עוד פעם ועוד פעם להוציא אנשים לרחובות, ועד כמה שאני אוהב להפיק הפגנות. ועד כמה שזה באמת כיף לצעוד בהפגנות ויש שם הרגשה מרוממת ואיזושהי תחושה של כוח, העניין הוא לא באמת המחאה, העניין הוא המציאות והעניין הוא איך משנים את המציאות. אני רוצה להתחיל ממשהו שדווקא פרופסור יונה אמר ולשאול פה כמה שאלות. אמרת שהעניין של, של, ה, של סיום הכיבוש הוא עניין, כמובן, כולנו פה, אנשים, גם אני, אני רוצה להתחיל מזה, אני, באדם, אני בעד סיום הכיבוש, אני בעד מדינה פלסטינית עצמאית לצד מדינת ישראל. אני חושב שכשאומרים את הדברים האלו צריך להיות מאוד מאוד ברורים גם איך רוצים לסיים את הכיבוש ומהי הדרך הנכונה לסיים את הכיבוש. כי להגיד היום שתי מדינות לשני עמים זה דבר מאוד מאוד קל, והמון המון אנשים אומרים את זה, אבל השאלה היא באמת איך מגיעים לפתרון הזה. אבל להגיד סיום הכיבוש ולהגיד עצמאות לפלסטינים זה, זה לא סוגיה מוסרית והומנית. זו לא שאלה כאן לדעתי. זה גם שאלה מוסרית והומנית. אבל אם נהיה רק מוסרים והומנים, לא תקום מדינה פלסטינית. תגידו לי אתם פה בקהל, כמה אנשים אתם חושבים? קיימים בחברה הישראלית שהם מוסרים כלפי הפלסטינים, שהם חשים סולידריות כלפי הפלסטינים. כמה אנשים יצאו לרחובות בשנת 2006 או בשנת 2009 או ב-2005 כאשר היו הפצצות מאוד גדולות ברצועת עזה, כמה אנשים יצאו לרחובות בזמן מבצע עופרת יצוקה? זאת אומרת, אני חושב שראינו את התוצאות והתוצאות מדברות בעד עצמן. כמה כוח פוליטי לטובת שינוי המציאות אפשר לייצר רק מסולידריות. פוליטיקה עובדת רק כאשר מדברים על אינטרסים. עכשיו, זה, זה סוגיית מפתח כאן. השאלה היא, היא באמת שאלה מאוד מאוד ברורה. אז נכון, קפיטליזם הוא קפיטליזם, ועוולות קיימות בחברה הישראלית בלי שום קשר לכיבוש. החינוך שלנו הוא לא חינוך שוויוני, וזה לא קשור לכיבוש. והרווחה היא רווחה שעוברת חיסול והפרטה, וגם זה לא קשור לכיבוש. ומערכת הבריאות היא מערכת שמחוסלת, וגם זה לא קשור לכיבוש. ויש עוד המון המון תחומים. חברתיים, שבכל אחד מהם אנחנו נוכל ואנחנו יכולים להביא לשינוי, בלי שום קשר לכיבוש ובלי שום צורך לקשור את זה לסוגיה של הכיבוש. אבל תנו לי לספר לכם, יש קשר הדוק מאוד בין קפיטליזם לכיבוש. ואת זה ראינו בנתונים שסבירסקי הראה לנו כאן לפני זה. עכשיו, אני רוצה באמת להתקדם בשאלה הזו של האפקטיביות. כי עוד פעם, אמרתי את זה, זה בכל הדברים שהכנתי, השאלה היא איך באמת מצליחים לשנות את המציאות. ועולות הרבה שאלות ללמה לא הצלחנו לשנות את המציאות, למרות שאנחנו כבר שנה ברחובות, ולמרות שהצלחנו להרים כאן כמה מהאירועים היותר משמעותיים ויותר גדולים שהחברה הישראלית ראתה בתולדותיה. אז אני אתחיל בכמה נקודות מאוד מאוד ברורות שנוגעות בסוגיה של, של האירוע כאן הערב, של הכיבוש וצדק חברתי. אז האם יש מחיר? כן, יש מחיר. יש מחיר אה, לכיבוש, יש מחיר חברתי לכיבוש, אה, מלבד המחיר המוסרי ומלבד המחיר אה, של אה, באמת המחיר ש, שעם אחר סובל ממנו, יש אה, אה, מחיר מאוד גבוה לחברה הישראלית. אם הסתכלנו פה על הנתונים שראינו קודם, אז ראינו ש... אה, תקציבי עתק מושקעים בכיבוש, תקציבים אלו שאם לא היו מושקעים אה, בהחזקת השטחים הכבושים יכולנו לראות אותם הולכים לרווחה, לבריאות, לקצבאות לא, זקנה יותר גדולות, יכולנו לראות אותם הולכים להשקעה בחינוך, יכולנו לראות אותם הולכים להשקעה בפיתוח תשתיות, יכולנו לראות אותם באמת מושקעים בצרכים האמיתיים שלנו כאזרחים ישראלים, שהיום אני כאזרח ישראלי לא רואה שום צורך ואינטרס אה, בהשקעת התקציבים האלו, במשהו שהוא, פשוט אני לא חושב שהוא צריך אה, להתקיים. אה, עכשיו, דבר נוסף שהוא מובהק בקשר שבין צדק חברתי לכיבוש, זה גם הסוגיה הפוליטית של הדבר הזה. בכל פעם שיש אפשרות להתקדמות חברתית במדינת ישראל, בכל פעם שאנחנו רואים מאבק חברתי מוצלח, בכל פעם שאנחנו רואים שיש התאחדות והתלכדות של גורמים שונים באוכלוסייה, של קבוצות שונות באוכלוסייה, שבאות וביחד אומרות, אנחנו כאן רוצים שינוי, אנחנו רוצים לראות חיים טובים יותר, שלי ושלה ושלו ושלו. ואנחנו מגיעים ממקומות שונים, עולה הקלף הזה של הכיבוש. בפנים רבות, באופנים רבים, אבל הקלף הזה חוזר. סיפור מאוד מוקדם שאפשר לשלוף מתוך ההיסטוריה של ישראל לנושא הזה, זה הסיפור של מרד הימאים. קבוצה מאוד גדולה של עובדי המהות, עם נמרוד אשל, אם אתם זוכרים את הסיפור, באמת באה ועשתה אולי את אחד המאבקי העובדים היותר מפוארים שמדינת ישראל ראתה בתולדותיה. מאבק עובדים באמת... עיקש, שכלל שביתות מטורפות, ומה קרה? למה הוא נכשל? מה קרה בשנייה האחרונה? הם באו והם כבר היו בשיא המאבק, ובשנייה האחרונה בא בן גוריון ומוציא לכולם צו שמונה. וככה כל ראשי הנהגת מרד הימאים גויסה בבת אחת לצבא, והמאבק פשוט כשל. אז תנו לי לספר לכם, וזה משהו שהוא הוא, הוא לדעתי הוא, הוא נכון, ראינו את זה גם לאורך כל המחאה, הכיבוש הוא גם קלף פוליטי uh, בידיים של מי שלא רוצה לראות שינוי חברתי בישראל. זה משהו שהוא לדעתי עובדה. עכשיו, בואו נדבר קצת על המחאה ונבחן uh, באמת את הסוגיות של מה שקרה במחאה מכמה כיוונים. Um, ואז גם נגיע לשאלה של למה ואיפה אנחנו נמצאים היום. Um, אז קודם כל אני חושב שהמחאה... דיברתי על זה קצת בהתחלה, המחאה הצליחה להביא לישראל שינוי אדיר. היא הצליחה להביא לישראל שינוי אדיר באופן שבו החברה הישראלית חושבת. היא הצליחה להביא לישראל שינוי אדיר באופן שבו אנחנו מדברים וחושבים. כדי שהעם יקבל צדק חברתי, העם צריך לדעת גם מה זה צדק חברתי, והוא צריך לדעת מה הוא רוצה לדרוש. זה משהו שלא היה כאן לפני, ואני חושב שהיום סוגיות, או לפחות מושגים כמו הפרטה, Uh, כמו uh, uh, עובדי קבלן, אפילו כל מיני דברים, האמת, שלא היו קיימים בשיח לפני, נכנסו עמוק לתוך השיח הישראלי, וזה שינוי מאוד מאוד משמעותי. אבל לא רק בחברה הישראלית ראינו uh, שינוי, גם בכוחות שמחפשים התקדמות לישראל ראינו שינוי. עד המחאה החברתית, אני חושב שאפשר לנתח את ה... מה שאנחנו נגדיר פה שמאל, uh, בעצם את אותם כוחות שרוצים... שלא רוצים בשמרנות בחברה הישראלית, אלא רוצים לראות אותה מתקדמת קדימה במגוון תחומים, במגוון, בתחומים של דמוקרטיה, בתחומים של חברה ובתחומים באמת של שלום, שוויון ונושאים מהסוג הזה, ראינו אותם באמת מתעסקים יותר בסולידריות, מאבקים שהם סולידריים. למה אני נמצא במאבק, למשל לסיום הכיבוש, אם הייתי אותו שמאלני מלפני? אני נמצא במאבק לסיום הכיבוש כי הפלסטינים סובלים. או למה אני נמצא במאבק למען המזרחים אם אני לא מזרחי? כי המזרחים צריכים שיהיה להם שוויון זכויות. ככה גם פמיניזם וככה עוד הרבה הרבה מאבקים אחרים. אבל אמרתי את זה ואני אגיד את זה עוד פעם. אי אפשר לייצר שינוי במציאות בלי בלוק היסטורי. בלי יכולת של חיבור בין הרבה הרבה גורמים שהאינטרסים שלהם מתחברים ביחד והופכים להיות אינטרס גדול לשינוי המציאות. ומה שראינו במחאה החברתית בקיץ 2011 זה טרנספורמציה מאוד מעניינת. Uh, במקום שמאל סולידרי, במקום שמאל שהוא מתמסכן, מדבר על חלשים, מדבר על uh, אוי אוי אוי, uh, ראינו שמאל עממי פתאום. שמאל, שמאל שמדבר על האינטרסים הרחבים של האוכלוסייה הישראלית. שמאל שמדובר, ש, שמסוגל לבטא את האינטרס uh, שלי בחינוך יותר טוב, שמסוגל לבטא את האינטרסים של כל מיני קבוצות שונות באוכלוסייה, פשוט בשיפור החיים שלהם בארץ הזו. ונכון, זה לא דיבר על החיים של העם האחר שיושב באזור של הארץ הזו, אבל זה כן דיבר סוף סוף על האוכלוסייה הישראלית. וזה דבר שהשמאל לא ידע, רובו של השמאל, לא ידע להעמיד שנים על הרגליים. לא ידע לבוא ולגייס את האוכלוסייה הישראלית לטובת השינוי שאותו הוא מחפש. הוא ידע לדבר רק במונחים שאינם מגייסים, במונחים... ששווים אולי אה, באמת אה, כמה שורות יפות בספרי ההיסטוריה, אבל לא שווים שום דבר במונחים של השפעה ושינוי בחברה הישראלית. אה, עכשיו, אמרנו, נולד פה איזשהו שמאל, אה, או, לא, עזבו, לא, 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 לא יודע אם זה רק שמאל, כי אני באמת חושב שכבר המונחים האלו של השמאל אה, אה, ב, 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 בעניין של המחאה החברתית, זה לא המונחים שצריך להגדיר אותם, נולד כאן כוח של שינוי, שהוא כוח עממי, שהוא כוח שמדבר על האינטרסים העממ, העממיים הרחבים של האוכלוסייה בישראל. ומכיוון שאנחנו עוסקים בשינוי המציאות, אי אפשר רק על הסולידריות ואי אפשר לייצר את הבלוק הזה בלי לייצר בלוק של אינטרסים. עכשיו, הנקודה השלישית שלי היא נקודה שמדברת באמת על הקשר שבין המחאה לכיבוש ולסוגיות שעולות כאן בערב. הרבה שאלות עלו מאז קיץ 2011. למה לא הצלחנו? למה אם הצלחנו להוציא חצי מיליון איש לרחובות? למה אם הצלחנו באמת להביא כל כך הרבה רוח של שינוי לחברה הישראלית? למה בכל זאת לא ראינו את השינוי? אז אני רוצה להגיד שא', כן הצלחנו. הצלחנו בהמון המון דברים. הצלחנו, כמו שאמרתי, לשנות את השיח. הצלחנו להביא אפילו כמה שינויים פרקטיים, אם זה עצירת מתווה המיסים של נתניהו, שניסה... לקצץ עוד במיסים שבעלי ההון משלמים בישראל, קיצוץ שאנחנו חווים אותו כבר מאז שנת 2003, הצלחנו באופן חלקי להביא חוק חינוך חינם, עכשיו אנחנו רואים שההצלחה הזו מתמוססת לאט-אט, אבל היו כמה הצלחות פרקטיות, אבל באמת אני חושב שרוב הניסיון האישי שלי בדיבור עם הקהל ובדיבור עם הציבור, כאשר אני מנסה לשכנע אותו, למה צריך לשוב לרחובות? ארגנו הפגנה. ביום שבת, והמון המון מהקהלים היותר ברורים שלנו, המעגלים הראשונים של המחאה, לא המעגלים הפנימיים של המחאה, אבל המעגלים התומכים הראשונים, היינו צריכים, כשהלכנו לחלק פליירים ודיברנו איתם, היינו צריכים להשקיע שעות על גבי שעות, בלענות על השאלה, אבל יצאנו פעם אחת, וזה לא עבד, אז למה לחזור? באמת, זה, זה, זו השאלה היום שמלווה את רוב המחאה, זו הסוגיה שאנשים לא מבינים למה? אז הסוגיה הזו של אפקטיביות, נראה לי שזו השאלה הבסיסית והפנימית של, שצריך לבחון כאשר מדברים על המחאה החברתית וגם על הניסיונות לחדש אותה ולהבין איך באמת מצליחים. אז אמרתי, אני חושב שהצלחנו, אבל ההצלחה הכי גדולה של המחאה היא גם אולי המלכודת הכי גדולה של המחאה, לפחות במתכונתה בשנת 2011. למה? כי בשיא המחאה... ראינו אחוזי תמיכה שלא קיימים בחברה הישראלית. אני לא חושב שאפשר אה, יהיה להיכנס לאיזשהו ארכיון של עיתונים מ-2011 ואחורה, ולהסתכל ולראות 85 אחוזי תמיכה במשהו בחברה הישראלית. החברה הישראלית זו חברה שאוהבת להיות ככה אחת עם השנייה. יש כאלו שתומכים בעד משהו, ויש כאלו שמתנגדים לאותו דבר. זאת אומרת, תמיד יש לך 50-50, יש לך איזשהו סוג של אה, קונפליקט בסיסי בסוגיות המרכזיות והמהותיות בחברה. ודווקא בסוגיה של המחאה החברתית, ראינו בכל השבועות הראשונים, באמת, תמיכה מסיבית של 85, לפעמים אפילו יותר, מהאוכלוסייה הישראלית במחאה, ובעצם, בעצם, אם אומרים מה במחאה, ברצון הבסיסי לשינוי חברתי-כלכלי בישראל. זו היה זה. עכשיו, מה, אם מתרגמים את זה לשאלה הפוליטית, במה הם לא תמכו? הם לא תמכו במשנה החברתית-כלכלית של נתניהו, נכון? נראה לי שאפשר להגיד את זה בביטחון. אם הם תמכו ברצון לשינוי, אם הם לא תמכו במצב החברתי הקיים, אם הם... אז זה אומר שהם גם לא תמכו בסופו של דבר במשנה הכלכלית של נתניהו. אז למה, אם בכל, אם בכל זאת הצלחנו להקטין באמת לממדים אפסיים את התמיכה בנתניהו בציר החברתי-כלכלי, למה לא הצלחנו להביא שינוי? למה אחרי חצי מיליון איש ברחובות לא הצלחנו? כי הלגיטימציה שיש לממשלה הזו ולשלטון הזה לא יושבת על נושאים חברתיים-כלכליים. היא לא יושבת על נושאים של אה, כמה כסף אני מרוויח ומה החלוקה של, אה, של המשאבים בישראל. היא יושבת על נושאים אחרים, נושאים שאם אנחנו לא נדע לקשור אותם באופן אינטליגנטי, באופן שיודע לדבר על האינטרסים של הקשירה ביניהם, באופן שיודע לדבר על האינטרס שלי כאזרח ישראלי בש... לחיים בשלום ולחיים שבהם התקציבים והמדינה הזו משמשת אותי אנחנו לא נוכל להביא לשינוי בישראל. ככל שהקטנו את הלגיטימציה של בנימין נתניהו במישור החברתי-כלכלי, כך עלתה הסוגיה של הכיבוש, כך נשלף הקלף הזה וכך גברה התמיכה שלו בנושאים האחרים. למה? אפשר, אפשר באמת, אני לא חושב שיש לי זמן לפרוט את זה, אבל כן פיתחתי המון מחשבות בשנה האחרונה בנושא הזה, וחשבתי על, גם באמת על... על השינוי הזה שחל בתוך הכוחות שמחפשים שינוי בישראל, ועל איך מלהיות רק סולידריו, הוא הפך להיות מאוד מאוד עממי, אבל לא נגע בסוגיה של הכיבוש, ואז הלגיטימציה, כאשר אף אחד לא מתעסק בנושא של הכיבוש, הלגיטימציה של ביבי בנושא של הכיבוש, רק עולה. אבל בכל זאת, לא, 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 לא פגענו בלגיטימציה הזו, כי לא דיברנו על כל מיני נושאים שהם באמת, אולי הנושאים... לצד הנושאים החברתיים-כלכליים, הנושאים הכי אקוטיים וחשובים לאזרח ישראלי ובציבוריות הישראלית בישראל. ואחרי הקיץ בא החורף, ובחורף ראינו איך האג'נדה שבחודשי הקיץ מולאה אך ורק בסוגיות חברתיות וכלכליות, פתאום שבה הכנסת מפגרת הקיץ, ופתאום ראינו שמה שקורה, אמרו לנו, אתם השתמשתם בדמוקרטיה כדי לנסות לפגוע בנו? אז הנה אנחנו נכסה את הדמוקרטיה כדי שלא תוכלו לעשות את זה עוד פעם. ראינו גלי חקיקה עכורים של ניסיונות חקיקה אנטי דמוקרטיים, ראינו השבה של כל מיני סוגיות ששולפים מהבוידים כמו איראן, כמו, כמו סוגיות של איום סודני, וראינו איך מנסים לקחת את הדברים האלו ואומרים לנו נעשה הכל רק כדי שלא תדברו על צדק חברתי. וכל הדברים האלו הם קלפים חזקים שבאים ושולפים אותם מול האג'נדה שאומרת אנחנו מעדיפים את העניינים הפנימיים שלנו, את האינטרס שלנו בחיים ולהתעסק בעניינים הפנימיים, אז בואו תסתכלו על העימותים החיצוני, החיצוניים. כל הדברים האלו מביאים אותי לנקודה ש... כדי לפגוע... בלגיטימציה הזו, כדי לעשות פה שינוי אמיתי במציאות, כדי להצליח לקחת את המחאה החברתית ולא רק להוליד איתה שינוי של הורדה ביוקר המחיה, כי המחאה הזו זה לא מחאה של יוקר המחיה, זה מחאה שנוגעת בעניינים המהותיים ביותר של מהי המדינה הזו בעבור האזרחים שלה. האם החינוך שאנחנו מקבלים הוא חינוך טוב ושוויוני? האם הבריאות שאנחנו מקבלים זה בריאות אה, לכולנו? האם הדיור הוא זכות או שזה רק איזשהו סוג של משהו שאפשר אה, לקוות שיהיה לך יום אחד? כל הדברים האלו זה דברים שהמחאה הזו אמ והיא לא תוכל לקדם אותם אם היא תמשיך את הנתק הזה. עכשיו, אני לא אומר בואו נלך עם סיסמאות של די לכיבוש בהפגנות. אני חושב שמי שהיה בהפגנה האחרונה ביום שבת ראה איך עשינו את זה יחסית בצורה אה, אה, שהיא לוקחת צעדים ובוחנת את זה באופן אה, מושכל. אה, בהפגנה האחרונה היו לפחות ארבעה דוברים שדיברו על הדבר הזה. אה, דיבר יהודה אלוש, מי ששמע אותו שהוא תושב שכונות מבאר שבע, לדעתי, הוא... היה פשוט נאום שהעיף אותי באופן אישי ממש לשמיים. הוא דיבר על, על איך... אם נמשיך להתעסק בסוגיות אלו, אם נמשיך לא לגעת בסוגיות של, של הכיבוש, בכל פעם ישלפו את הקלף הזה, ואז איך נוכל לדבר על צדק חברתי? איך נוכל שיהיה לנו צדק חברתי, אם בעצם כל פעם אפשר שיפלו כמה פצצות על הדרום, והם בכלל לא יוכלו לצאת להפגין לצדק חברתי. כל הסוגיות האלו זה סוגיות שאנחנו צריכים לדעת. באמת, לשקלל אותם למין חבילה חכמה, חבילה עממית, חבילה שלא מתנכרת לציבור בישראל, חבילה שמדברת היישר עין בעין לכל אזרח ואזרחית במדינת ישראל על האינטרס האישי שלו לחיים בשלום, לחיים בכבוד ולחיים בשוויון. תודה.